אחד מאיתנו לא היה מוכן לשלוח את ילדיו לבית הספר בלי חיבור לחשמל ותשתיות מינימליות. אבל בעבור ילדים בעלי צרכים מיוחדים בפזורה הבדואית סמוך לכסייפה, זאת המציאות. אחמד אבו סיס כתבנו מוסיף פרטים. אין צורך להסביר את הקושי להיות הורה לילד נכה שמרותק לכסא גלגלים. לקושי הזה, שמלווה את המציאות היומיומית של עשרות משפחות בפזורת כסייפה, נוסף עכשיו קושי חדש ומיותר. ان الامر هذا جدا صعب. هذول اثنين لهم واحد يعني ولهم والامر يعني مش سهل وهذا مش عيل يعني او ولد طبيعي هذا ولد يعني احتياج بده احتياجات خاصه. מאז תחילת שנת הלימודים החדשה החליטו במועצת אבו בסמה שהילדים האלה יאלצו לעזוב את בית הספר לחינוך מיוחד בכסייפה, שבו הם כבר לומדים שנים, ולנסוע בכל יום לבית הספר החדש. הבית הספר הזה מכיר את הילדים שלי, מכיר את הילד שלי בדיוק מה הוא צריך ומה כואב לו. אם למה אני אעביר אותו למערכת שעדיין היא לא מכירה את הילד שלי בכלל. من ال 94 يمكن 95 واحنا في المدرسه هذه وما شفنا ولا اي مشكله في المدرسه هذه واحنا كل الامور وصلنا اياها المدرسه هذه 100% اسعاوت يعني او نقليات او اي شيء كل شيء. לקשי הקליטה והסתגלות ולמרחק שנדרשים התלמידים לעבור עכשיו במצבם הפיזי הקשה, אין כנראה הרבה משמעות בעיני מקבלי ההחלטות, וההורים כאן מחליטים להשבית את הלימודים. حلو عند واحد ثاني مات ثاني او منطق ثاني على طول برجعوا بس هنا ما في مسؤوليه ما في مسؤولين عشان كذا كل واحد خالف بقول لك يلا انا بخصني هذاك بخصني. بيت السفر الخداش لو مخبر لتشتيوت ما يمزرميم ان فخشمال مخبر لجنراتور كش مدبر بيلاديم بدرجات نخوت של 100% زي הרבה מעבר להזנחה בושעת. תלדים האלה הפליאו אותם לרעה. ילדים האלה צריכים לחזור למערכת שלהם, למסגרת שלהם, לבית ספר שלהם, איך שהיו כל השנים, צריכים גם להמשיך באותו בית ספר. בינתיים המאבק בין ההורים למועצת אבו בסמה, שמתבצרת בעמדתה, נמשך על גבם של חסרי ישע שכבר נמצאים יותר מחודש ללא מסגרת לימודית. מועצת אבו בסמה נמסר בתגובה כי הילדים הופנו באופן זמני לבית הספר בכסייפה עד שיבנה בית ספר חדש של המועצה. מי שיבנה יופנו אליו הילדים, כפי שנעשה בכל רשות אזורית אחרת בישראל.